סליחה, אפשר לבקש ממך סליחה? פשוט תכף יום כיפור, חודש אלול וזה, אז אפשר לבקש סליחה? אתם מכירות את כל ההודעות האלה שמגיעות רגע לפני סליחה אם פגעתי, והודעות שרשרת או הודעות תפוצה שכל אחד אומר סליחה אם פגעתי. קודם כל אם פגעת, אז אל תגידי אם, סליחה שפגעתי. אבל אנחנו צריכות שנייה לחשוב איך בכלל נכון לבקש סליחה. איך מבקשים סליחה? פעם כשהיינו קטנות, היו אומרים לנו, תגידי סליחה, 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 ואם לא סולחים אחרי 3 פעמים, זה בעיה שלהם. אז היינו הולכות לחברות ואומרות, סליחה, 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 לא סלח, בעיה שלך. מלמד אותנו הרמב"ם הלכות תשובה, שזה לא כל כך פשוט. זה נכון שאדם צריך לבקש 3 פעמים סליחה עד שסולחים לו. אבל אם לא סולחים לו, זה הופך להיות לכאורה הבעיה של השני, אבל הסליחה צריכה להיות משמעות. היא לא יכולה להיות סתם אמירה של סליחה באוויר. היא צריכה להיות אמירת סליחה אמיתית, מעומק הלב, בניסיון לרצות את האדם שעומד מולי. סליחה מבקשים אחרי שהכרתי בטעות שלי וביקשתי עליה סליחה באמת. כשלא סלחו, אני יכולה ללכת הצידה ולבוא בעוד שבוע, שבועיים לבקש שוב סליחה. צריך שאנשים מסביב יראו שבאמת ביקשתי סליחה, באמת רציתי לתקן, וזה לא יתאפשר. הסליחה צריכה לבוא ממקום אמיתי ועמוק. רק אז היא יכולה לרצות את החבר. אם אחרי 3 פעמים שביקשתי סליחה בצורה מאוד מאוד משמעותית ועמוקה לא סלחו לי, אז זה עובר לצד השני. בצד של הסולח, ראוי מאוד לסלוח, כעס הוא לא דבר בריא, הוא דבר שממלא אותנו באנרגיות ממש לא טובות, ומחלה את הזמנים שלנו על דברים לא טובים. ולכן ראוי שנסלח למי שבא ומבקש סליחה בצורה ראויה